אז אין, אז אין הבדל. זה רק בחומר, החומר עושה את ההבדל, כאילו מה, אם זה יד מפלסטיק זה דומם, אם זה יד מבשר זה לא דומם. לא מבין כאילו. לא, אני גם לא מבין. לא מבין את ההבדל. בואי תמשיכי את הטקסט. הבנתי לזרום. כן, מה, נדבר, נו. כן, ההבדל, אבל הוא עם ברזלים בפנים, ואני לא. ואתה ממה עשוי? מעצמות, נו, מה לדבר עצמות לפרסלים? שבדל, זה עצם, זה ברזל. חומר אחר, או... אה, בסוג החומר, הבנתי. ואם נעשה רובוט מחומרים כמו שלך, אז זה כן יעבוד. רגע. אתה יכול לעשות רובוט שהוא ילד, שהוא קטן כמו ילד קטן. כן. ולקחת ילד קטן אמיתי, אמיתי, תגיד לי מה זה אמיתי. ילד שנולד, יש לו הורים. כן, כן. ורובוט שאתה עשית אותו, והוא באותו בגיל, עשית אותו בערך שניהם באותו גיל. הילד בן 5 והרובוט נראה כמו ילד בן 5. כן, כן. ההבדל הוא שהילד הזה בן 5 יצמח ויהיה בן אדם, וזה יש להם כל החיים ככה. לא נכון, יש רובוטים שגם מתפתחים, שגדלים. רק אם אתה מפתח אותם. לא נכון. לא נכון. קודם כל זה לא נכון. קודם כל זה לא נכון, אז את לא מכירה. אין רובוט מיינד בכל העולם. רובוט שאתה יצרת אותו, יש לך שליטה עליו. בן אדם מפתח את עצמו? זה ילד. בן אדם הוא גם רובוט. בן אדם מפתח מעצמו. מה זה מעצמו? העולם גורם לו לגדול. העולם. אז הוא גם רובוט, משהו מפעיל אותו. מה זה רובוט? רובוט זה מישהו שמשהו מפעיל אותו, נכון? נכון. אבל גם אותך משהו מפעיל. אבל לא, לא באותה צורה. בצורה אחרת. זה כמו שבאת לתרון בובות, אחד מפעילים אותו בשלט רחוק ואחד עם חוט. מה, יש הבדל? יש במחשב, יש עכבר על חוטי ויש עכבר עם חוט. שניהם זה עכבר. אז הוא אומר, לא, אבל אני עכבר על. אני לא רואה מי מפעיל אותי, אני עד חוט. אתה יש חוט, רואים מי מפעיל אותך. לא, זה גם אתה עכבר, אתה יודע שרק זה עם גלים כאלה, זה עם גלים כאלה, מה ההבדל? לא, לא עכבר, אתה חץ. אתה בא לומר, מה, יש הבדל בין עכבר שרואים את החוט לעכבר שלא רואים את החוט? את עכבר שאת רובוט שלא רואים את החוט, והוא רובוט שרואים את החוט, זה הכל. זה כל ההבדל, אין הבדל נוסף. באמת ככה אתה רואה את זה? זה לא ככה אני רואה את זה, זה ככה זה באמת. מה השונה? באמת אתה לא רואה הבדל בין אדם בשר ואדם לבין רובוט שהוא... מה ההבדל? תספרי לי על ההבדל, מה ההבדל? אני עוד לא הבנתי מה ההבדל. את, מישהו מפעיל אותך, יש לך בחירה על משהו? מישהו מפעיל אותך הרי. את לא ראית את מי שמפעיל אותך? לא פגש אותו? נפגיש אותך, צריך לפגוש אותו? עשית, יש לך... מה לדוגמה? יש משהו שאת יכולה לעשות בלי שיפעילו אותך? את מופעלת, את יודעת את זה? 24 שעות, מה כן? אז את רובוט. רובוט זה מישהו, זה משהו. מה, את לא, את מסרבת להכיר בכך, אני מבין. מה זאת אומרת, אני רובוט. אני רובוט מופעלת, אני לא מפעילת עצמי, אבל רובוט... איפה, איפה, מה לדוגמה אני מפעילת עצמך, מה לדוגמה? זאת אומרת, שאם עכשיו אני רוצה לקום ולנסק לי פה, אני יכולה לעשות את זה בלי שאתה תפעיל אותי. לא נכון, לא נכון, לא נכון. רובוט, כדי שהוא יקום ויצא, הוא צריך שמישהו יפעיל אותו. נכון. אבל כשאני יקום ויצא, אף אחד לא צריך להפעיל אותו. צריך? אני צריכה להפעיל אותו. לא, נגיד לך, מי צריך להפעיל אותך, הרצון שלך. הרצון שלי. למי מפעיל אותו? אז לרובוט אין את הרצון הזה שהוא... לא נכון, יש לו, קודם כל יש לו רצון. אין לו את הרצון הזה שהוא... אין לו את המחשבה שהוא יכול להפעיל את עצמו ולקום ולצא. קודם כל, את לא יודעת מה יש לו ומה אין לו, זה דבר ראשון. דבר שני, את היית פעם רובוט? אז איך את יודעת מה יש לו ומה אין לו? את לא יודעת, נכון? איך את מדברת בשמו? את החלטת מה אין לו? את אומרת, מה הוא מרגיש? מה יודעת מה הוא מרגיש? את פעם היית רובוט, את פעם היית כיסא שאת יודעת שהוא לא מרגיש? לא יודעת. אני מסביר לך משהו אחר. את מופעלת על ידי הרצון שלך. נכון? אם הרצון שלך ירצה, את תקפצי. אם הרצון שלך ירצה, את תשבי. הוא מחליט לך מה לעשות. אם הוא רוצה, את עומדת. אם הוא רוצה, את יושבת. אם הוא רוצה... אבל הרצון שלך, מי מפעיל אותו? היא לא רק. תסיר את מיות. זה יוצא המתח ככה. מאיפה זה לקוח הנעימה הזאת? נו, בוא נחשוב על זה משהו. משהו רוסי כזה, לא? כן, אבל בין רובוט לבין בן אדם יש הבדל בחומר. אין בחומר, החומר זה אותו חומר בסופו של תהליך. בסופו של תהליך. החומר זה אותו חומר, אטומים זה אטומים, זה לא... אטומים זה אטומים, זה לא משנה אם זה אטומים כאלה או אטומים כאלה, זה אותו דבר. זה אטומים כאלה, זה אטומים מסוג אחר.
והעניין הוא, כי כאשר... אני חושב על המהות, לא על האטום. אין הבדל, אין הבדל. והעניין הוא, כי כאשר האדם מתברר... תחכימי, תחכימי. את יודעת רגע, אני רוצה להגיד משהו. מה שקורה זה שפשוט אתה גם לא חשבת על זה בכלל. זה לא שאת כבר חשבת על זה, והגעת למסקנה שאני אתה אומר, אף פעם לא חשבת על זה, אמרת רגע, אולי זה, לא חשב. אז תחשבי, מה שתביאי. נתת לי חומר למחשבה, נכון? הלאה, והעניין הוא... אל תהיה פתוחה בשום דבר. והעניין הוא, עמוד 304. והעניין הוא, כי כאשר האדם מברר את האמת לגבי איזה דבר, על האדם מברר את האמת הזאת, בלי שתהיה לו שום העדפה כלשהי לגבי התוצאה של ברור האמת שלו. כי בדרך כלל, כשאדם מברר את האמת, תמיד יש לו איזו העדפה כלשהי, שהוא מעדיף שהאמת יהיה כך ולא אחר, מסיבות שונות של האדם. תסבירי. העניין הוא, כי כאשר האדם מברר את האמת לגבי... בן אדם מברר את האמת... לגבי איזה דבר? לגבי כל דבר. נגיד לגבי פה, האם הבן אדם רובוט או לא רובוט? הוא נגיד הוא מברך את האמת. אוקיי, על האדם מברר את האמת הזאת... בלי שתהיה לו העדפה כלשהי... שום העדפה כלשהי... שום העדפה כלשהי לגבי התוצאה של ברור האמת שלך. זאת אומרת, אל תעדיף שהתוצאה תהיה כזאת או כזאת. זאת אומרת, אם אתה מברר, האם אני שונה מרובוט? אבל אתה מעדיף לגלות שכן, כי מה, לא נעים לי שאני רובוט. כמו שאומרים, האם האלוהים הוא טוב ומתי. נכון, אתה מעדיף להגיד שהוא טוב ומתי, וזה לא עוד, נכון. כי בדרך כלל כשאדם מברר את האמת, תמיד יש לו איזו עדפה כלשהי. כשהוא מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת. כן, כי בן אדם שמברר את האמת, תמיד מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת, מסיבות שונות. ולכן הוא אף פעם לא מברר את האמת, תמיד הוא מברר את האמת עם אינטרס. מבינה? הלאה, וכאשר האדם מחפש את האמת... תוך כדי זה שהוא רוצה יותר, שהאמת תהיה כך או אחרת, על ידי זה האדם מקבל אמת של שקר, ולא מקבל את האמת האמיתית. אפק, כשבן אדם מחפש את האמת, ותוך כדי שהוא מחפש את האמת, הוא יותר רוצה שהאמת תהיה כך מאשר אחרת, אז אומרים לו, טוב, אז בסדר, זאת האמת. אם אומרים לו, אתה מחפש את האמת בדרך שקרית, אז נביא לך גם אמת שקרית. אם אתה מחפש את האמת, אבל אתה מאוד מעדיף שאופציה אחת תהיה יותר, לגלות משהו מסוים, נגיד בן אדם רב, בא לבדוק אם התורה נכונה או לא, ב-99% הוא מעדיף לגלות שהיא נכונה. כי מה, לא נעים, מה, אני אגלה שאני טיפש, והאבא שלי טיפש, וכולם טיפשים, לא נעים. אז הוא מעדיף לגלות שזה נכון, אז הוא אומר, אתה מחפש את האמת בדרך כלל שקר, או, בסדר, בוא נגלה לך, האמת שקרית. אז צריך לחוז לשאלה 50-50 כל הזמן. נכון, בפועל. בפועל, כאשר האדם מברר את האמת, על האדם מברר את האמת מתוך ליבו. בתוך ליבו. מתוך ליבו, ולראות שאכן באמת ליבו נקי. ושאכן באמת הוא רוצה לדעת מהי האמת, ושלא משנה לו כלל, אפילו לא כחוט השערה, שאדם, שהאמת תהיה כך או אחרת. כי אפילו כאשר האדם מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת, אפילו כחוט השערה, הדבר הזה משבש לאדם את המחשבה שלו, וממילא יוצא השפך. תסבירי. שבעצם צריך להיות עם לב נקי, בוא נגיד, לפי מה שאתה אומר פה. 50-50. כן, ושהוא באמת רוצה לדעת מהי האמת, ושלא משנה לו בכלל, אפילו לא כחוט השערה, שהאמת יהיה כך או אחר. בלי אינטרס בכלל. אפילו לא כחוט השערה, אפילו לא כחוט השערה. כי אם אתה טיפה מעדיף. נכון, כי אם אתה אפילו טיפה מעדיף, שיהיה, אפילו לא 49.9 מול 50.9. אוקיי, ואז כי אם האדם מעדיף שהאמת תהיה כך ולא אחרת, אפילו כחוט השערה, אז הדבר הזה משבש לאדם את המחשבה שלו. כאילו אם אתה מחפש את האמת, אבל בתוכך אתה מעדיף שהאמת תהיה כך או אחרת, אז המנגנון שלך משובש, וברגע שהוא משובש, אז המילה יוצא השקר. העניין הוא, איך באמת מביאים את המצב ל... כל מה שרצית אי פעם לדעת ולא היה אז לשאול, או שהיה אז לשאול ולא נתנו לך תשובה, אמרו לך אסור לשאול, יש לך תשובה בספר הזה. במקרה, כל השאלות שיש תשובות כבר קיבלת אותן, אני מניח. עכשיו פה, השאלה הזאת ששאלת, יש פרקים שלמים שאומרים איך להגיע לרצון אמיתי לברר את האמת. הכל יש לך בספר. אוקיי. ונקודת האמת הראשונה, שם אין שום הגדרת רצון כלל, וממילא לא שייך בנקודת האמת להעדיף צד אחד יותר מאשר צד אחר.
מה זה אומר? מה זה אומר? שבמחויב המציאות, כמו שאנחנו אומרים. נכון. אין שם, אין שום הגדרת רצון כלל. ומילא לא שייך בנקודת האמת להעדיף צד אחד יותר מאשר צד אחר. כשאין שום רצון, אם באמת המוחלטת אין שום רצון, שזה לא מבואר פה, זה מבואר במקומות אחרים. למה ב... למה בנקודת האמת הראשונה אין שום הגדרת רצון כלל? זה מבואר במקומות אחרים בספר. אבל מה שכתוב פה, זה שבנקודת האמת הראשונה, במהות של המציאות, בנקודת האמת הראשונה, אין הגדרת רצון. וכשאין הגדרת רצון, אז לא שייך להגיד, אני רוצה שהאמת יהיה כך או אחרת. אתה רוצה את האמת כפי מה שהיא, אתה לא רוצה אותה יותר כך מאשר אחרת. מסביר יעת. שבאמת הראשונה... באמת הראשונה... באמת הכי מזוכחת. אין בכלל רצון, אז אין מה להגיד שזה עדיף פונקציה. מה אמרתי לה? אמרתי לה, אם תרצי שיפסק הצונמי, באמת ייפסק. זה הייתה תקודה יפה. אבל הקטע הוא, שאם היא באמת תרצה משהו, היא תראה שזה כבר קיים, כי בנקודת האמת, אתה לא יכול באמת לרצות ש... שלא יהיה צונמי. כי אם זה באמת, אם אתה מזוכח לאמת, אז אתה כבר, זה טוב לך איך שזה. עכשיו תשאלו, אז למה בכל זאת זה ככה? כאילו, אז אם אלוהים עושה את זה, אז למה, הוא רוצה באמת, אז למה הוא עושה ככה? זה שאלה. זה שאלה אחרת, כן, אבל בעיקרון, כשאתה מגיע לנקודת אמת, אז אתה רוצה את זה איך שזה. השאלה הזאת, איפה היא בספר? איזה שאלה? זה הנפרדות, זה כל הזמן. השאלה הזאת למה יש נפרדות? אין בכל הספר מגולגל. זהו, אבל אין את פרק אחד. יש לך, יש לך, מה שאתה רוצה? יש את זה ברוב הספר, יש את השאלה הזאת, יש לך. חיפשתי פה, לא ראיתי נפרדות. יש, יש הכל, יש הכל, מה שאתה רוצה יש, הכל יש פה. אם אמרתי לך שיש, את חושבת שאני אכתוב ספר בלי תשובה לשאלה הזאת? זהו, זה ברור שלא. שאתה מצאתי. יש לך לגבי סיבה. מה הסיבה של כל הדברים, ולמה... אני אגיד לך, כי זה בחלק ב', כל המילה נפרדות זה באות נון. זה שם. שם המלא דברים הנפרדות. זה שם. כן, זה שם, זה לא פה, זה שם, בוא נראה. שיגעת אותה. יש פה מלא דברים. גברת, את עדיין אוחזת בכך שאת משוגעת פחות ממנה? זה לא יאומן, את מתעקשת להכיר בכך שאת משוגעת כמו כולם. זה אגב, תנית חוסר ביטחון, תחליט. לא זה ולא זה, שיגעון. משוגעת, את לא מבינה שאת גרועה כמו כולם. את לא מבינה, זה קשה לך, תראה, מה, אני כמוה? לא, אני יותר טובה. לא יכול להיות בחיים. אין מצב, מה, היא תראה לי טיפשה, אני חכמה. את לא קולטת. לא טיפשה, היא לא הגיעה להבנה, אני כן. ברור, את כן. אולי הפוך, אולי היא מבינה יותר טוב ממך משהו אחר. אין לי עכשיו כוח להסביר לך למה היא יותר חכמה ממך. אבל בעיקרון, יש דברים שאת יותר אמת, יש דברים שיותר ממך. זה כן, מבינה, כל אחד יש לו את ה... לא, לא. בדבר הספציפי הזה שאת חושבת שאת מבינה, וזה ספציפי חכמה יותר ממך. כן, כן, זה שהיא לא מבינה אותי זה בגלל שהיא חכמה גדולה, לא בגלל שהיא טיפשה. כן, כן. ואם היה לך שכל, היית מבינה למה אני צודק. אוקיי. וממילא לא שייך בנקודת האמת להעדיף צד אחד יותר מאשר צד אחר יפה. והאמת... איפה אנחנו? מזוככת את האדם... בעמוד 305 למעלה. והאמת מזוככת את האדם... שלא יעדיף צורה אחת יותר מאשר צורה אחרת. שאז ממילא טוב לאדם... תסתכלו איזה יופי. האמת מזוככת את האדם. כשאתה מחפש את האמת, אתה אומר לא חשוב לי האינטרס שלי, חשוב לי מה האמת. זה מזכך אותך שאתה לא תעדיף דבר אחד יותר מאשר דבר אחר, ואז ממילא נהיה לך טוב באמת. תסביר אתה. בן אדם, כאשר הוא שואל שאלה או מסתכל ומתבונן במשהו, אז אם הוא בעצם אולי בצורה אחת על הצורה אחרת, בעצם מסתכל על הכל 50-50, או מסתכל מה שנקרא בלב נקי על משהו, וישאל את השאלה באמת, אז מהמקום המזוכח הזה, יהיה לו באמת אותה אמת. יפה. הרעיון הוא שהאמת היא הקונטרה להעדפה של הצורות. אתה לא מעדיף את הצורה הזאת או את הצורה הזאת, אתה מעדיף את האמת. ולכן האמת משחררת אותך מזה שאתה רוצה להעדיף את זה או להעדיף את זה. האמת זה האחד? האמת פירושו כפשוטו, מבחינתך. עכשיו אומרת, אני רוצה לדעת מה האמת, אנשים מבולבלים היום בגלל.
הלאה. תמשיך אתה. אוקיי. לא, אני רואה אגיד לך. בעיקרון, כשאת כפשוטו מחפשת את האמת, זה גורם לך בסופו של דבר שהכל יהיה טוב בעינייך. בפשוטו. כשאת אמיתית עם עצמך ביום יום, בחיי היום יום, זה גורם לכך שהכל העולם יראה בעינייך מושלם. כיום יש לך העדפות. נכון? כל פעם על משהו, על משהו? לא, לא, אל תלך על העדפות. לא, תלך על האמת. את אמיתית עם עצמך כחוט השערה, את לא משקרת לעצמך בשום דבר. בשום דבר, בוא נראה. אני רואה שלך אני משקרת, לא? לא, עכשיו את משקרת. לא, זה הרב שאני בכל מקרה. לא, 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 לא בזה. לא, לא, לא בזה. בדברים ביום יום את משקרת. יכול? שאת לא מרוצה ממשהו ואת אומרת שאת מרוצה, זה נקרא שאת משקרת. לדוגמה. כשאת לא מרוצה ואת אומרת שאת מרוצה, זה נקרא שקר. זה לא משנה במה יום יום. ואם אני לא אומרת? לעצמך. למה שאני אגיד לעצמי? עכשיו נגיד רע לך במשהו, ואת אומרת, עזוב, לא רע לי, לעצמך, בלב. זה נגיד שאת משקרת על עצמך. או אם טוב לך, ואת אומרת, עזוב, זה לא טוב, לא טוב. הכל לטובה. אולי זה כן טוב. לדוגמה, אולי שמרת נגיד הכל לטובה. עזוב, זה לטובה, זה לטובה, זה שקר, מה, את יודעת שזה לטובה, למה משקרת? נגיד היום קמתי בבוקר, פתחתי את העיניים, הרגשתי רע. עוד לא עשיתי כלום, הרגשתי רע. אוקיי, אז מעניין, שרק כשפתחת עיניים הרגשת רע, חשבתי שאני אמרתי. לפני זה לא. אוקיי, גם לפני כן פתחת רע, רק לא זוכרת. בשם, יכול להיות. אוקיי. יכול להיות. אבל כעיקרון, פתחתי את העיניים, הרגשתי רע. התחלתי להגיד, נפל עליי העולם, מה אני עושה עכשיו? אין לי כוח לכלום. נו. אז מה אתה אומר, לפי המשפטים? לישון, לקום, לקרוא את הספר. בסדר, אבל עכשיו לפי, אני רוצה להבין את זה לפי האמת. כלום. בסדר, אם את אומרת לעצמך, לא, אגיד לך מה, כי השאלה היא למה רע לך. להגיד, רע לי, לא יודעת למה, זה שקר. את יודעת? אם לא היית רוצה שום דבר, לא הלך רע. אם לא היית רוצה שום דבר, לא הלך רע. את לא רוצה שום דבר, אחרי דירה. אבל אז אני אומר לך, למה רע לך? לא יודעת, לא יודעת, את משקרת. תסבירי. תסבירי מה אמרתי עכשיו. שאם לא היה לי שום רצון, אז לא היה לי רע. ברגע שיש לי רצון, איזשהו, אני מתחיל להיות לי רע. ויכול להיות שיהיה לך רע בלי שיהיה לך רצון? לא. אז אם אני שואל אותך, למה רע לך, ואת אומרת, לא יודעת, מה את עושה? משקרת. יפה. אני צריכה להגיד לך, רע לי, כי יש לי רצונות שאני... ולהגיד אותם, ואז לשאול למה אני רוצה אותם, ואז בסוף יהיה לך טוב. אני, בשקר שלי, רוצה, עוזבת את כל הרצונות הקטנים, שאני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה יותר כסף, יותר זה, יותר זה. אני רוצה את האמת. יש לי את ה... למה את רוצה? אני רוצה את זה, תן לי רוצה שם. למה את רוצה אותה? למה? כי זה יפתור לי כל הבעיות הקטנות. אז את לא רוצה אותה. אז את לא רוצה אותה, את רוצה משהו אחר. זה שקר. נכון. לא, לא, זה שקר. להגיד אני רוצה את האמת, ואני מדלגת על הבעיות הקטנות. לא, כי אז מה, במניפולציה במוח, אני אשיג גם שם, גם את זה, וגם... זאת אומרת, אני פותרת הכל. אני פותרת בבת אחת הכל. את משקרת את עצמך. זה לא שקר, אני לא מבינה את השקר. מה אני עושה עכשיו? מדבר, להסביר לך. אם אני אומרת שאני רוצה את האמת באמת, עכשיו, האמת באמת, אני כאילו תופסת שני סיפורים במכה אחת. את חושבת שאת חכמה יותר ממנה, נכון? אבל מה היא עשתה קודם? שקרה את עצמה, היא אמרה, אני רוצה שלא יהיה להם צונמי. אבל למה שקרה? כי בכלל לא אכפת לה מהצונמי, אכפת לה בכלל מעצמה. את אומרת, אני רוצה את האמת, אני רוצה את האמת, האמת, האמת. ואני אומר לה, למה? כי זה יפתור לי את כל הבעיות. אז את לא רוצה את האמת, את רוצה לפתור לך את הבעיות. ואת בדיוק כמוה, גרועה, אותו דבר. לא נכון, אתה יודע. אז לא ניסחתי את עצמי, נכון. שיקרתי בניסוח. את רוצה את האמת? שיקרתי את הניסוח. כאילו משקרת בניסוח? אני לא מסדר, דרך אגב, אם היית אמיתית, לא היית משקרת גם לא בניסוח. אוקיי. שתהיה רק אמיתית, ולך שום שקר, אבל לא נתיר בכלל. עכשיו תקשיבי עוד פעם. את רוצה לדעת את האמת? למה? כדי לדעת את האמת. למה? מה זה יותר לך? לדעת. אל תקשקשי. לדעת. לדעת. אם אומרים לך. אתה סותר אותי? אני אומר לך, אני רוצה לדעת בלי אינטרס. אני רוצה לדעת את האמת. מתי התחלתי לרצות לדעת את האמת? כשהגעתי אליך. אז משהו גרם לך. כשבאתי אליך, הבנתי שלרצות את האמת זה לרצות אותה בלי אינטרס. קודם רציתי אותה, הבנתי שאני רוצה את האמת, אבל עם אינטרס. קודם רציתי אותה, זה כאילו מצחיק ההכחשה העצמית.
כאילו השקר כל כך גדול שאת משקרת, את לא קונה לי, זה לא רציתי. קודם רצית את האמת עם אינטרס, ולמה מה היה האינטרס שלך קודם? האינטרס שלי היה קודם. שנייה, בוא נחדד. קודם רצית את האמת עם אינטרס, ועכשיו שמעתי ממני שלחפש את האמת זה בלי אינטרס, זאת אומרת בוא נחפש בלי אינטרס. כן, מוכנה. וקודם, בסדר, מוכנה. מוכנה למען מה? למען האמת. ועד שהכרת אותי, חיפשת את האמת למען... החוויה של ה... כי זה מביא לחוויות. כן, הרגשה טובה לפתור בעיה לחוויות. ואם הייתי אומר לך שהאמת לא מביאה שום... ואם הייתי אומר לך שהאמת לא מביאה שום חוויה. מוכנה. רק סבל, נצחי. מוכנה. מוכנה? למה? מוכנה, כי אני רוצה, אני מבינה ש... אני מבינה, עוד פעם, אני מבינה, המוח שלי מבין, שאני רוצה את האמת, אפילו אם עכשיו אתה אומר לי, את רוצה את האמת מישראל, ויש מוכנה. למה? יש לי בנק כזה במוח. למה? מה למה? ככה, כי אני רוצה... מה זה ייתן? כי אני רוצה, מה זה ייתן לי? זה ייתן לי להבין את... מי אני? זה ייתן לי את האמת. מה זה אומר? מה זה האמת? את מחפשת את האמת? להתחבר ל... לא, הוא גזים. אני לא יודעת אם תתן לך. להתחבר למוחלט, אני רוצה להתחבר למוחלט הזה שאתה מדבר. למה? לשם אני רוצה. כי מה יש שם? מה זה? מה זה אומר להתחבר למוחלט בעינייך? להרגיש, במקום שאתה מתאר. מה להרגיש? להרגיש בשלבים האלה, קודם צינור, אחר כך לא קיים, ולאחר מכן... את הבנת? את עכשיו מסבירה למה את האמת. לא, אני מסבירה את התהליך. תקשיב, אתה לא מבין. ואם הייתי אומר לך שגם כשמקבלים את האמת, לא מקבלים את זה. גם כשמקבלים את האמת? לא מקבלים את מה שאתה רוצה. מקבלים את האמת? גם אחרי שתבין את האמת, לא תקבלי את זה. תקבלי הפוך. מה את רוצה? להרגיש משפיע על כל הסיפור? לא. אז מה את רוצה? אני רוצה את האמת. למה? אמת, אני רוצה את האמת. רוצה את הדבר הזה. זהו. למה? כי אני רוצה לדעת האמת. תראה, שנינו יודעים שבפועל... יש לי נקודה שאני... יש לי נקודת אמת שאני רוצה לדעת את האמת. יש עוד דברים שאת רוצה חוץ מהאמת? לא, רק את זה. רק את זה? את 24 שעות עוסקת בלחפש את האמת? 24 שעות? כן. לא צורך, בהפסקה לא הולכת לעשן סיגריה. אבל שבמוח כל הזמן בזה, כל הזמן. אז איך את מצליחה? אפילו בעבודה, באימא, אני כל הזמן בזה. אבל איך את מצליחה? רגע, אבל איך את מצליחה להתרכז? עכשיו מדליקה את הסיגריה, איך את מרוכזת בלראות איפה סיגריה? כשאת חושבת, זאת אומרת, הנה סיגריה, הנה גפרור. תוך כדי שאת חושבת את זה, את לא חושבת מה האמת, את עסוקה בלחשוב איפה גפרור, איפה סיגריה. מסכימה איתך שיש רגעים שאני... הבנת? כן. שאני עוד פעם. כי את לא כל כולך בחוויה. את לא כל... 99%. את 99% קרובה לגן עדן. כש100% תהיה קרובה, תכניסו אותך. את 99% כמעט חי. אני לא מתקדמת כבר, לפני כבר שהגעתי אליך זה היה פחות. גם עכשיו זה סתם, זה לא פחות, זה יותר, אז בכיוון הנכון תקדמי קדימה, הלאה. בכל מקרה, צריכה להיות מזוכחת, כמו שאם ישימו אותך על פוליגרף, שיודע לקרוא רגשות, שכל מה שתגידי זה יהיה מדויק. כשתגידי אני רוצה את זה, את באמת רוצה רק את זה. יש פה פרקים שלמים שמסבירים מה זה נקרא לרצות לדעת את האמת באמת. שמסביר פה, הפרק הזה מסביר, היבט ספציפי של חיפוש האמת. הוא מסביר שכשאתה מחפש את האמת, אל תעדיף צד אחד יותר מאשר צד אחר. אבל הוא לא מסביר את הנושא של מה זה נקרא לרצות באמת לדעת את האמת. זה פרק אחר, יש כל היבט יש לו את הפרק שלו, זה פרק שמסביר איך לחפש. יש פרק אחר שמסביר מה זה נקרא באמת לרצות לדעת את האמת. יש פרק שמסביר מה זה נקרא רצון אינסופי. כי זה דברים דקים, צריך בדיוק, בניואנסים הדקים, בדיוק כחוט השערה להיות מדויק. מבינה? אז זה מסביר נושא ספציפי אחר. יש פרקים אחרים, לכן אמרתי שצריך... שצריך לקרוא את הספר הזה קודם כל כמה פעמים, אפילו לקרוא כדי שלפחות תדע מה מופיע, איפה מופיע, שתזכור. כי לפעמים אתה לא מבין איזה נושא, זה כתוב שם, בוא נקרא שם. הלאה. וכאשר האדם... את. וכאשר האדם מתבונן לתוכו באמת, מגלה מיד את האינטרס שלו בחיפוש האמת. תראו איזה יופי, שמה שכתוב פה זה בדיוק מה שדיברתי איתך עכשיו, בדיוק. וכאשר האדם מתבונן לתוכו באמת,
הוא מגלה מיד את האינטרס שלו בחיפוש האמת. תמיד יש לך איזה אינטרס. נו, מה אתם שיחים? מה היה זה אדם? כאשר הוא מגלה שיש לו אינטרס בחיפוש האמת שלו. דהיינו, כאשר האדם משפט את עצמו בשוחד עצמי, שהוא מעדיף שפסק הדין של ברור האמת יהיה כך ולא אחרת, מה יעשה האדם כאשר הוא מגלה שהוא משוחד? בוא ניתן לך דוגמה, את נגיד מחפשת את האמת, נכון? באיזה נושא?